מה זה בית בשבילי? כמי שגדל במשפחה חמה, דור שלישי לקבלנים, בית עבורי לפחות הוא מבשרו של האדם, החוסן שלו, השקט שלו. זאת הסיבה שכשהקמתי את אייל פרץ יזמות ונדל"ן ויצאתי לדרך חדשה משלי, דאגתי לצרף אליי למסע תחת קורת גג אחת את מיטב האדריכלים, המהנדסים, אנשי השיווק, הביצוע והתכנון. כי כשאנחנו מדברים על איתור העסקה המושלמת, הניסיון הוא קריטי, והמבחן שלי הוא תמיד אחד. האם הייתי רוצה לגור בבית הזה בעצמי? ואם התשובה היא כן, לעשות הכל על מנת לבנות גשר איתן, דרכו נוכל ללוות את הלקוחות שלנו לאורך כל התחנות שבדרך, אל עבר הבית הנחשף. אני יזם בנשמה, אבל אם לא הייתי בונה, לא הייתי במקצוע הזה. אני חי ונושם כדי לראות בניין צומח מן הקרקע. ובזכות המנופים שלנו, אנשי הבינוי המצוינים שלנו, כבר הגשמנו לאנשים למעלה מ2,000 חלומות בכל רחבי הארץ. מתוך אמונה שלמה שגם בפרויקטים מורכבים מגיע לזוגות צעירים, למשפחות, לפנסיונרים, להרגיש שהם בונים את הבית הפרטי והייחודי רק להם. דרכנו. לקנות בית זה טיול ארוך. יש לנו כבר דור שלישי של לקוחות, שחוזרים ואומרים, אחותי קנתה אצלכם, סבא שלי קנה אצלכם. אין משפטים מרגשים מאלה. והם ממשיכים לחזור אלינו, בידיעה ברורה שהם קונים את הדירה הבאה שלהם. מבית ממש, אבל ממש טוב. בואו לבנות איתנו.